לשלם בגאון את מחיר המאבק על אופיה ודמותה של המדינה. לאחר המראות שכולנו ראינו וכל התחושות שכולנו חווינו ביום רביעי, חשוב לי מאוד להדגיש, מדינה דמוקרטית זקוקה למשטרה חזקה, ולנו אין משטרה אחרת. ממשלת חורבן הבית היא זו ששמה את המשטרה ואת שוטרי ושוטרות ישראל בסיטואציה בלתי אפשרית. יחד. בושה!